טוב, אז היי, המפגש הסתיים, ועכשיו אני בדרך לבית של סבתא שלי. כמו שאתם שומעים, יש הרבה רעש כי אני בתל אביב. וכן, אז כשאני אגיע לבית של סבתא שלי, אני אספר לכם הכל, אני אראה לכם מה היא הביאה לנו, ובטח גם בסרטון ראיתם את חלק מהמפגש. אז בסדר, אז עוד כמה שניות אני אחזור. טוב, אז עכשיו אני בבניין דירות של סבתא שלי, אני עוד מעט אעלה לדירה שלה, ואני רק רוצה להראות לכם את הלבוש, מה לבשתי. אז כן, אז לבשתי, כאילו עשה פזור, איפור מאוד פשוט, נראה לי כבר הראיתי לכם את זה, אז הוא מאוד פשוט כזה, טבעי, והחולצה הזאת זה מחברה שלי. חולצה כזאת, לא ידעתי אם יהיה היום קר או חם, כי מצד אחד בבוקר היה קר ואחרי זה התחיל להתחמם. אז כן, מתחת יש לי גופייה ורודה כזאת, וג'ינס פשוט מתאמנון וסנדלים ממרקו קוראים לחנות, והחולצה אני לא יודעת מאיפה, אני כבר אדכן אתכם בהמשך מאיפה היא, למרות שהיא נורא פשוטה. וזהו, אז כן. היי נשים, מה קורה? אז אני עכשיו בדירה של סבתא שלי, ואני רוצה להראות לכם מה שבעצם קיבלתי במפגש של אשלי. אתם זוכרים את הסרטון הזה שעשיתי שאני מאפרת את אחותי לתחרות של אשלי? אז בעצם זכיתי בו, והיא נתנה לי במפגש את המתנה. והנה המתנה, זה בעצם קופסת האיפור שלה, הקופסת איפור הראשונה שלה. אני אראה לכם מה יש בפנים, ותראו איזה מגניב איך זה נפתח ככה. יש פה בעצם שלושה תאים. מוצר ראשון שקיבלתי זה המסקרה של מייקאפ פוראבר, קוראים לה אקווה סמוקי לאש, ואני אראה לכם איך זה נראה. אז הנה, ככה היא נראית. אז הנה, ככה זה נראה. המוצר השני שקיבלתי זה קונסילר של קיקו מילאנו, שזה בעצם קונסילר ירוק. המוצר השלישי שקיבלתי זה אייליינר של אלף, ויש לי כבר אחד כזה, אז זה יהיה מגניב, ואחרי שהאחד הזה ייגמר, אז יהיה לי עוד אחד ספייר. והמוצר האחרון שקיבלתי זה צללית של קלווין קליין. זה מספר 118, וזה נקרא לבנדר הייז. הנה המקדימה שלה, ויש פה מראה, הנה הצללית, זה בצבע סגול כהה חום כזה, אני לא יודעת איך להסביר לכם, עם אפליקטור כזה, תמיד שמים את זה בכל מיני צלליות. ואז באה אלינו נציגה של סבוקלם, והיא סיפרה לנו על סדרה חדשה לאור צעיר, לטיפול באקנה, והיא הביאה לכולם, לכל האנשים שהגיעו למפגש, היא הביאה בעצם דוגמית של מסכת פנים, שזאת מסכה מיוחדת לטיפול מהיר בפיצי בגרות. יחד עם זה היא גם הביאה ג'ל ניקוי לניקוי יסודי של אור שמן ומעורב, שזה בדיוק מתאים לאור הפנים שלי. וככה זה נראה בעצם. היי אנשים, סליחה שזה מעבר חד כזה, פשוט בדיוק עכשיו חזרתי הביתה מסבא וסבתא שלי. אז בתוך הדוגמית של הג'ל ניקוי הזה, אז יש בעצם הסבר על הבקבוק המלא ושל הג'ל ניקוי, אז יש בפנים את ההסבר, ממש אפשר לקרוא וזה. בנוסף לזה הביאו לנו אלון של סדרת מוצרים לטיפול באור צעיר של סבוקלם. אז כן, יש פה סך הכל, אם לסכם את היום הזה, המפגש היה מאוד מאוד כיפי, אני בטוחה שכולם נהנו. היינו שתי קבוצות, בהתחלה הייתה קבוצה של שעה 11, הקבוצה הראשונה שבעצם הקבוצה שאני הייתי בה, ואחרי זה של שעה 12, ואני נשארתי לקבוצה השנייה כדי לצלם ולהראות לכם את כל הוולוג, כמו שראיתם, הוולוג המצולם של הקבוצה השנייה. אז כן, אז היה נורא כיף, אני מאוד מאוד עייפה, אני צריכה להוריד את האיפור וזה כבר ממש מאוחר.
וכבר איזה 7:30 נראה לי. וזהו, אז כן, אני מקווה שנהנתם מהוולוג הזה. וזהו, שיהיה לכם יום נפלא, ביי!